כוזרי א' י"ט. אמר החבר, אילו נאמר לך כי אדוני הודו, המלך של הודו, איש חסיד, ראוי לך לגדלו, לתת לו כבוד, אילו נאמר הרגע בערב, הוא לא רומם שמו, הוא לספר מעשיו, בגלל מה שמגיע אליך, שמועות אתה שמעת, מצדק אנשי ארצו, כי אנשי הודו הם אנשים מאוד צדיקים, אז זה לא יכול להיות במקרה, אז כנראה זה בזכות המלך. ומעלת מידותיהם, הם הצדיקי עושים צדק, מידות טובות, ויושר מסעם ומתנם. האם היה זה מחייב אותך? כן, הרקע של השאלות היא איך אנחנו יודעים שהתורה היא אמת. זו השאלה שהוא שאל את הנוצרי ואת המוסלמי. איך יודעים שתורה אמת? הוא אמר לו, אני מאמין ולאברהם, יצחק ויעקב. הוא אומר לו, מלך הכוזר, מה אתה מספר לי דברים על המשפחה שלך? אני שואל אותך על העולם וזה, על הדעת. אומר, זה דברים הגיוניים. דברים הגיוניים הם לא 100%. נכון. זה אתה צודק. אז מה אתה מציע? אמר, הבאתי לך הוכחה. איזה הוכחה? אמרתי לך, אלו אברהם יצחק ישראל, מוציאים נעשו מישראל. אני לא מבין מה שאתה מדבר. איך מה שאתה מדבר זה הוכחה. טוב, אני חייב להקדים לך הקדמות. איך מוכיחים דברים? אם כן. מספרים לך שאנשי הודו, הודו באותה תקופה, זה היה רחוק מאוד. רצו לומר קצה העולם, אמרו הודו. אף אחד לא הגיע, אף אחד לא הלך, כמעט אף אחד. ואומרים לך, אנשים בהודו הם אנשים צדיקים. אז זה מחייב אותך לכבד את המלך. אמר כוזרי, ואחרי חייבני, יש להסתפק באנשי הודו, האם צדקה מעצמם, ואין להם מלך, או צדקה מחמת מלכם, או שהדבר משני פנים יחד. יכול להיות שהם צדיקים כי הם צדיקים, ואין בכלל מלך הודו. או אולי זה כן בגלל מלך הודו, או אולי זה בגלל גם מלך הודו, גם בגלל שהם צדיקים. ואיך אני יכול לדעת שזאת הסיבה? הסיבה זה תיאוריה, זה השערה. אתה רוצה, רואה עובדות, אתה מסביר אותן. אבל מניין לך שזה הסבר נכון? אולי יש הסברים אחרים, אולי נגלה הסברים אחרים. המדע רואה עובדות, אבל ההסברים זה תיאוריות, זה השערות, זה היפותזה.
לכן, שם אנשים צדיקים, הגיע אליי שמוע. שמוע בתוכה, בדוקה, נגיד. הרבה עדים היו שם. אבל איך אני יכול לדעת מה הסיבה? יפה מאוד, אמר החבר. ואם היה מביא לך שלוחו, שורות הודיות, היו מביאים לך מתנות מהודו. אתה רואה שזה מהודו, תוצרת הודו, כתוב בהודית. וגם אין לך ספק שאינם נמצאות אלא בהודו, בארמונות המלכים. זה ציוד מלכותי. ברור, אדם פרטי, אין לו דבר כזה. כתר של מלך, איזה סמל של מלך, ברור. עם כתב שיש בו עדות שהוא מאיתו. והוא מצרף מכתב, חבוד רב, מתנה. ואימו תרופות שהן מרפאות אותך מחוליך. אתה חולה, קרוני, שנים, תרופה, זה מרפא. ושומרות בריאותך, ושמי מוות לשונאיך ואויביך. היה אפר מתחופה בשביל שונאים, וזה פועל. תצא נגדם בהם ותמית אותם בלי הכנות וכלי מלחמה. אתה עומד מרחוק, משפריץ להם, מתיז עליהם את סם המוות והם מתים על המקום. היית מתחייב להישמע לו? זה עובדות. זה עובדה שאני לא יכול להכחיש. התרופה הזאת פועלת, סם המוות פועל, זה מתנות מהמלך. עובדות אי אפשר להכחיש. שיש פה שולחן, זה עובדה. שהמינים התפתחו אחד מהשני, זה תיאוריה. תיאוריה טובה מאוד, תורת ההתפתחות. אבל זה תיאוריה. אבל שיש דינוזורים זה לא תיאוריה. תיכנס למוזיאון, תראה דינוזורים. אין מה לעשות. רואים שלדים. זה תיאוריה. אבל אולי הם היו בזמן לפני 200 שנה. יודעים לתאריך. אולי שיטה שלך של תיארוך לא נכונה. יכול להיות. אבל זה תיאוריה טובה מאוד. אבל שיהיו דינוזורים, לא משנה מתי, זה לא תיאוריה. תראה במוזיאום שיש דינוזורים. גם בארץ יש שרידים של דינוזורים בהרבה מקומות. של דינוזורים, של אנשים קדומים, מוזרים כאלה. יש בכל מקום. אז עובדות אי אפשר להכחיש. זה נקרא אצל הפוסקים, אי אפשר להכחיש את המוחש. זה הבדיחה. שאישה היא עגונה הרבה שנים בעלי בית דין. טוב, חוקרים אותה ומוכיחים מתוך התוספות שהבעל מת. תחולה להתרתק. תוך כדי זה נכנס הבעל, בא הרוג ברגליו ואומר, אני לא מת. מי אתה? לחלוק על הרבנים? חצוף. הוא לא חולק על הרבנים, הוא לא יודע מה זה תוספות. אבל זה עובדה, אני לא יכול להכחיש את העובדה. אבל הוכיחו מהתוספות שהוא מת. אמרו, מתוספות לא מתים. מקושי על התוספות לא מתים. אז לא הבנת את התוספות. אשתי לא בהיריון. נכנסת, כך כתוב, קריסה בין שיניה. אז רואים שהיא בהיריון, מה אתה מדבר? הרב אומר, נתפלל
ערבית. ערב זה עוד יום. ערבית. ערב, הנה שמש. אתה חולק על ערב? אני חולק על ערב. עובדות. עובדות אי אפשר להכחיש. כמובן יש שקשנים. אז איך הם אומרים? אל תיתן לעובדות לבלבל אותנו. עובדות לבלבלות. הפרשנות של העובדות זה משהו אחר. אבל שיש עובדות, אי אפשר להכחיש. כן. מה סובייקטיבי, אבל זה לא אישי? יכול להיות אישי. יש עובדות שזה אישי. זה כבר סובייקטיבי אישי, זה כבר הפירוש של העובדות. האדם הזה הוא אכזרי. אתה חושב שהוא אכזרי. כן, מה הוא עשה לך? נתן לי בעיתות ומכות רצח. כן, כי הבית עמד להתמוטט ולא רצית לצאת. הוא נתן לך מכות רצח, הוציא אותו. כשהוא נתן לך מכות, אין ספק. אבל מה שאתה אומר הוא אכזרי, זה אישי. אולי יש הסבר אחר, מה נתן לך מכות. אז יש תמיד הבדל בין העובדה ופירוש העובדה. פירוש העובדה הוא סובייקטיבי, אישי. משתדלים למצוא פירוש שכולם יסכימו, פירוש בטוח, אבל זה עדיין פירוש. אם כן, זה עובדות. אתה קיבלת תשורות מהמלך בשקית? כן, עובדה. אתה קיבלת תרופות שמרפאות אותך? כן, עובדה. אתה קיבלת סם להרוג את האויבים? עובדה. הוא לא יכול להכחיש עובדות. אמר הכוזרי, כן. והיה השר ממנו הספק הקודם. האם יש להודו מלך אם לא? והייתי מאמין שמלכותו ודברו מגיעים אליי. אחרי דבר כזה, אין לי ספק, זה מלך הודו. כי קיבלתי מכתב ודברים וכו'. ברור, רק מלך הודו שולט על זה. טוב? אלה עובדות. אמר הרבי, ואם תשאל עליו, באמת תתארו? איך הוא המלך הזה? איך אתה יודע? גדול, קטן, צדיק, רשע, חכם, טיפש. אתה מכיר אותו? לא ראית אותו. נכון. אמר הכוזרי, בתארים אשר התאמתו אצלי במראה עיניים. אתאר אותו בדברים שבמו עיניי ראיתי. אוכל לתאר, הוא איש שולח מתנות. לא יודע למה, אבל הוא שולח מתנות. יש לו בארמון דברים מלכותיים יפים. הוא יודע לייצר, או יש לו בבית תרופה על המחלה שלי. עובדה. יש לו גם סם המוות שפועלים על אויבים. עובדה. אלה עובדות, זה מה שאני יודע עליו, בטוח, כי אלה דברים שראיתי במו עיניי. אחר כך אצרף עליהם אותם שהיו מפורסמים והתבררו על ידי אלה האחרונים. אחר כך השמועות על המלך, שדיברנו על זה לפני כן, ביוטט, והכחשתי בפסקה כף. עכשיו אני מקבל את השמועות. מה השמועות אמרו? שחסיד ראוי לגדלו, צדק אנשי ארצו. איך אתה יודע? סביר, סביר. הוא שלח לי מתנות, ריחם עליי מהמחלה שלי, נו, אז הוא מלך צדיק. נתן לי אויב, שם המוות נגד האויבים,
שמציקים לי והורגים אותי. אם כן, הוא אדם צדיק. הוא גם אדם חכם, הוא יודע לייצר את זה, הוא גם יכולת גבוהה. אלה דברים שאני מסיק מן העובדות. אני מצרף. אחרי שיש לי העובדות הראשונות, אני מוכן לצרף עוד כמה עובדות, אבל בשם לא עובדות, אבל בשם לא הוכחות. רק סיפרו לי, אבל זה מתאים, זה מתאים. יספרו, יספרו לי, אחרי אני פגשתי את הגאון מווילנה, הוא לומד כל יום 10 דפים. סביר, אני מאמין. אולי זה הוא שיקר, אולי, אבל זה משתלם. אמר החבר, על דרך זו אשיב אותיך כאשר שאלת לי. כלומר, יש 3 דרכי הוכחה. אומר הרמב״ם בתשובה. ואיגרת. או עובדות, או זאת אומרת, החוש, עובדות, או הוכחות, שכליות, חזקות, או נבואה. אנחנו מאמינים בנביא. אם הנביא אומר לי משהו, זה אמת. יש שכל, אני מוכיח, מוכיח משפט פיתגורס. יש עובדות. הנה, יש פה שולחן. תוכיח שהשולחן מרובה, אני לא יודע מה להוכיח. יש פה. כמובן, פה זה לא שייך לומר לו מן הנביאים קיבלנו. הרי הוא לא מאמין בנבואה. אז נשאר לנו הוכחות שכליות והוכחות עובדתיות אמפיריות. אז מה הבעיה הוכחות שכליות? ראינו קודם. זה יכול ליפול. יבוא מישהו עם יותר שכל, יהרוס. ולכן גם הוכחות שכליות, אומר מלך הוכחות שכליות, אמר קודם, גם יגידות, החבר, זה לא 100%. ברוך אתה, אדוני, 100%. חותם הספק תבוא בה. אבל עובדות אי אפשר להכחיש. חוש, ראיתי, שמעתי, נגעתי, טעמתי, הרחתי, אי אפשר להכחיש. אולי חלמת, אולי יכול להיות. טוב, אז נבזוק. מה, כולנו בחדר חלמנו? שמעתי קול מדבר. זה מוישי, הוא חזר. אולי זה סינדרום הזיכרון המוטעה. בסדר, כולם שמעו. הוא חזר, הוא חזר. ברוך השם, ברוך הבא. אז זה עובדות. עובדות? אי אפשר להכחיש. תלוי עם אדם אחד, אולי הוא מדמיין. עשרות אנשים ראו, מאות, אלפים, מיליונים. הדרך הזו פתח משה לפרעה, כאשר אמר לו, אלוהי העברים שלחני אליך. רצון אמר, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. רצון לומר אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, הואיל והיה עניינם מפורסם אצל האומות. כלומר, שהשם דיבר אל אברהם, יצחק ויעקב, כולם ידעו שזה נכון. איך ידעו? לא יודע, ידעו. את העובדה הזאת לא הכחישו. אברהם, יצחק ויעקב, השם דיבר אליהם. ושיתחבר אליהם עניין אלוקי. שהם היו נביאים, השחת השכינה, כולם מסכימים, והשגיח עליהם ועשה להם
נפלאות. שיתחבר עליהם וישגיח עליהם, השם ישגיח על אברהם יצחק יעקב, ועשה להם נפלאות, ולא אמר לו משה רבינו לפרעה, אלוהי השמיים והארץ, או בורי או בורך שלך. כי אין לי הוכחות שהשם ברא שמיים וארץ. לא היה אז אף אחד. אף אחד לא צילם, אף אחד לא צייר, אף אחד לא רשם. אף אחד לא ראה. אז זה לא הוכחה. אני יודע שהשם ברא שמיים וארץ. אבל אין לי הוכחות. אז איך באמת אתה יודע שהשם ברא שמיים וארץ? כי כתוב בתורה. בתורה אני יודע, יודע שהיא אמת. איך אתה יודע שאתה תורה אמת? כי הר סיני אני יודע שזה אמת. איך אתה יודע? כי הייתי שם. אז הוא אמר לפרעה, הוא לא אמר אלו השמיים והארץ או בוראי שלך אני, אלא השם. וכך פתח דבריו אל קהל בני ישראל, אני אז, ולא אמר אלוהי שמיים וארץ, משה רבינו, או בורי או בורך שלחני, כי אף אחד לא היה שם. וכך פתח השם דבריו אל קהל בני ישראל, אנוכי השם אלוקיך אשר הוציאתי לך מארץ מצרים, ולא אמר אנוכי בורא העולם ובוראכם, אבל יציאת מצרים כולם ידעו, זה היה 50 יום לפני כן. אז אם כן אתה רואה, דוגמאות. דוגמה אחת אצל פרעה, דוגמה אחת בעשרת הדיברות, שלקחו עובדות מאומתות וברורות לכולן. אבל כן, ככה פתחתי לך. מלך כוזר, גם אני הלכתי בדרך הזאת. כאשר שאלת אני אל אמונתי, השיבותי לך. מה? שמחייב אותי ואת הקהל בני ישראל, אשר התאמתה אצלם הראיה היא, ואחר כך המסורת רצופה אשר היא כראיה. זה מחייב כי היינו שם. כל עם ישראל היה שם. אתה לא היית שם, אתה נולדת 2000 שנה אחר כך. בסדר, יש לי מסורת. מסורת הרצופה. אשר היא כראייה. אולי מסורת היא לא ראייה. אולי שיקחו. מה זה אולי שיקחו? מי שיקחו? מיליונים שיקחו, עשו קנוניה, אנחנו אומרים בלועזית קנוניה, קומבינציה, לא קומבינציה. מיליונים החליטו ביניהם, בואו נרמה כל העולם, נמציא אירוע שלא היה, קונספירציה, קונספירציה. נמציא אירוע שלא היה, ונספר לכולם שזה היה. מה אתה רוצה לספר לאנשים? רבותיי המיליונים, אתם המיליונים ראיתם מתן תורה. לא נכון. אי אפשר להמציא דבר כזה. אפשר לומר, רבותיי, האדם הזה, האל דיבר אליו. יש שיאמין, יש שלא יאמין. אנשים רציונליסטים, יגידו, אין לי הוכחות.
אבל אם הם אומרים, האל דיבר אל 3 מיליון, אתם 3 מיליון, השם דיבר אליכם היום, וזה לא נכון, אז זה לא יעבור. תגידו, זה לא נכון. ולא יגידו לילדים. לכן, אדם פרטי שמספר משהו שקרה, אני לא חייב להאמין לו. גם הוא שאמר רבינו בהתחלה להאמין לו. אני בא לגאול אותך. תוכיח. מה אכפת לכם? מה זה מה אכפת לנו? 30 שנה לפני כן יצא שבט אפרים, עבר דרך מצרים, הרגו את כל שבט אפרים. מה זה שאכפת לנו? אנחנו לא יודעים אם אתה דובר אמת או לא. אולי כן, אולי לא, לא יודע. אנחנו לא רעים, אנחנו רוצים הוכחות. עשר את המכות, אולי הוא מחשב. קראת ים סוף, מחשב על, רואים את המן. מסורת רצופה, אשר יקריה. כן. איך זה בעצם הזה שיצא המצרות והאסלאם? מיליוני אנשים מעבירים במסורת את אותו דבר. מה, מיליוני אנשים לא חושבים שזה שטויות בעצם? תראה, גם אם הייתה להם מסורת. אבל מה הם מוסרים במסורת? לא מוסרים במסורת שהיו מיליונים שם. מוסרים היה 10 אנשים, 2 אנשים, 15 אנשים. בסדר. אז נגיד שכל המסורת שלהם אמיתית. אבל עיקרא דמילתא, מי אומר שזה אמיתי? 15 אנשים סיפרו לנו, אולי שקרנים. אולי 60 ריבוא משקרים. 60 ריבוא לא משקרים. זה דבר אחד. מתי התחילה המסורת שלהם? המסורת הנוצרית, הנצרות התחילה 300 שנה אחרי אותו האיש. הכתבים שלהם, איך אני יודע שלא ימציאו את כל הסיפורים האלה? אני יודע שהם ימציאו, אבל זה לא מסורת רציפה. אצלנו זה מסורת של מיליונים. מיליונים ראו, וכל אחד מהמיליונים אמר לבן שלו, תשמע, תלמד יפה בבית הספר, יצאנו מצרים, אני יצאתי מצרים. אני הייתי בפלמ"ח. תלך לצבא, אני הייתי בפלמ"ח. אולי לא היה פלמ"ח. אולי זה המצאה, שהילד יושב בשקט ילך לישון. אי אפשר לומר דבר כזה. היו יותר מדי אנשים בפלמ"ח, והכירו את הפלמ"ח. אי אפשר, זה המצאה. אם כן, אמר, אם כן, הבנו את הקושיה ואת התירוץ. התורה לא בנויה על הוכחה, לא בנויה על נבואה, אלא בנויה על התנסות ישירה. שהיינו שם כולנו, אבל אתה לא, לא משנה. אתה לא יכול לומר לא הייתה מלחמת השחרור, לא הייתה מלחמת סיני, אתה לא יכול לומר בהם. כן, אני רוצה לשאול. אמרנו שהתורה היא כמו סם, כאילו, שנותן לך דברים טובים והכל. יש לך את הצדיק ורע, ורשע וטוב, נכון. למה הכוזרים משתמש בלשון?
זה נכון. שהתורה היא לא פותרת את כל הבעיות. זה קושיה. ידון אחר כך בקושיה הזאת. כלומר, המלך שלח לך תרופות, זה לא מרפא תמיד. שלח לך סם נגד האויבים, זה לא הורג תמיד. בסדר. אבל לפעמים זה מרפא. לפעמים זה הורג. ואדם פרטי הוא לא יכול לייצר דברים כאלה. אז זה ברור שזה של המלך. אבל למה המלך עושה דברים כאלה? זה כבר קושי אחרת. אז אולי הוא לא כל כך צדיק. אולי הוא 90% צדיק ו10% רשע. זה השאלות. אבל אתה לא יכול לומר שלא הייתה יציאת מצרים. אתה יכול לומר, ריבונו של עולם, מעניש אותו, אותנו, על לא עוול בכפינו, כי זה רצונו. זו שאלה טובה. אבל אתה לא יכול לומר, הוא לא קיים. כי גם אם אתה אומר, הוא מעניש, אז הוא פה. ואם כן, אמר הכוזרי, אם כן, תורתכם, אינה כי אם שלכם. כי אחרים לא היו שם. אתם הייתם שם. אז התורה שלכם היא לא כלל אנושית, אוניברסלית. כי האסלאם קורא לכל העולם. והנצרות קורא לכל העולם. להיות נוצרי ומוסלמי, וגם עושים אינקוויזיציה ומכריחים אנשים. אתם לא. כי אתם הייתם שם, ואחרים לא היו שם. אז זה רק תורה שלכם. זה חיסרון. ההוכחה היא הוכחה קצרה ומצומצמת, כן. אפשר לומר שהנושא ישר, קישב את ישראל, עשה קסם. אפשר לומר. כך אומר הרמב״ם בהלכות, יסודי התורה פרק חלק הלכה א', שבהתחלה כל הניסים שהוא עשה אמרו זה קישוף. עשרת המכות זה קישוף. קראת ים סוף, לא בטוח, אולי. אולי זה קישוב. אבל בהר סיני אוזנינו שמעו ולא זר אוזנינו ראו ולא אחר. הרמב״ם, נגמרו כל הקושיות. לפני כן הוא הרמב״ם. האמינו ולא האמינו. לא דחו על הסף, אבל לא קיבלו. היו מסופקים. מתן תורה כתוב בך יאמינו לעולם. סימן שקודם, האמינו, והאמינו בשם משה עבדו. אז יש שם משה, האמינו, אבל זה לא היה לעולם. זה היה זמני. אבל מתן תורה, אוזנינו שמעו, עינינו ראו. אז נגמרו כל הספקות. אבל אפשר לשאול שאלה, אני לא הייתי. אבל אבותיי היו. זה מחייב אותי? אז אתה צריך להבין מה זה עם ישראל, שזה דבר אחד שלם. זה נסביר לך בהמשך. אז הוא מקשה קושה חדשה. אז התורה שלכם היא רק שלכם. אמר החבר, אמנם כן. נכון? אנחנו לא מיסיונרים. אנחנו לא הולכים לאף אחד, אומרים לו תתגייר. ומי שרוצה להתגייר, בודקים אותו, בודקים אותו, בודקים אותו. וכן, אמנם כן, ומי שמצטרף אליהם מן האומות, רק ישיג מהטוב שלנו. יכול להיות גר, זה הכל. אם הוא רוצה, לא כופים אדם להתגייר. ומי שיתגייר גם, תבוא לו ברכה, ולא יהיה שווה עמנו. הוא לא שווה, הוא פחות. כהן יותר מלוי, לוי מישראל, ואחר כך. יש גם גר. נכון. הוא לא
כמו שלנו. הוא לא במדרגה שלנו. בהמשך הוא אומר, ועוד קופתת ו, שלמשל, הוא לא יכול להיות נביא. זה גבוה מדי בשבילו. הוא לא יכול להיות נביא. הרמב״ם אומר, לפחות יסודי התורה, פרק זה נלחלף, שגם גוי יכול להיות נביא. אז קל וחומר גר. הרבי יהודה הלוי אומר, גוי לא יכול להיות נביא, וגם גר לא יכול להיות נביא. קושיה, מה עם עובדיה, הגר, שהיה נביא? מפרשי הרמב״ם, יוצא מן הכלל. מסר, נפשו, קרוקר, זכר. הרמב״ם באיגרת תימן אומר, את תיאורטית גוי יכול להיות נביא, מעשית לא. למה? כי צריך הרבה זיכוך נפשי. כי בואה ברמב״ם הלכות שסודי התורה פרק ז', וגוי לעולם לא יגיע לזיכוך הנפשי הזה. לכן מה שאתם טוענים, שיש בתימן שני נביאים שמסתובבים ועושים נפשות, הם נביאי שקר. איך אתה יודע בלי שפגשת? הם נביאי שקר. ובאמת היו נביאי שקר. לא בגלל שעקרונית גוי לא יכול להיות נביא, אלא מעשית הוא לא יגיע לזה. כי צריך הרבה מאוד קדושה. גויים לא יגיע כל כך הרבה קדושה. על רבי יהודה הלוי אומר זה עקרוני. גוי לא יכול להיות נביא, אפילו גר לא יכול להיות. אבל הוא יהודי לכל דבר, הוא יהודי לכל דבר, אבל הוא יהודי חלש. נקפוץ מגוי ליהודי, זה קפיצה קילומטר. ולקפוץ מיהודי לנביא, זה גם קילומטר, אלפי קילומטר. אי אפשר לקפוץ מגוי לנביא, זה יותר מדי. ומה עם עובדיה? הוא מסר את נפשו, הוא באמת קפץ, כן. יש סגולת ישראל? לגר ודאי יש סגולת ישראל, אבל יש מדרגות. כלומר שיש כהן יותר מלוי, מישראל, וכן הלאה וכן הלאה. איך בא לו סגולת ישראל לגר? הוא נולד ככה. אז אם הוא נולד עם סגולת ישראל, למה הוא גוי? הוא נולד בגוף של גוי. אחד אמר לי, תראה, אני צריך לתת הרצאה לאנשים חילוניים. איך להסביר להם את זה? אמר, תסביר להם שהגוי זה נשמה של יהודי שנולדה בגוי, כמו צנחן שנחת על קקטוס. אמר לי, אני צנחן, ופעם נחתתי על קקטוס. אבל אתה רואה מן השמיים? שתוכל לומר, לא משל, אלא זה קרה לי. אז יש סיפור כזה, שנמצא בספרי מוסר. אמנם הוא לא מאומת, אבל סיפור. מלך ספרד אמר לרמב"ן, מה אתם מגיירים גויים? מה אתם לוקחים? מתערבים. אמר לו, גוי זה נשמה יהודיה שנפלה בגוי. אז מה עם יהודי שמתנצר? זה נשמה נוצרית, גויית, שנפלה ביהודי. למחרת, הבן של הרמב"ן התנצר. אמר לו המלך, נו מה הוא יענה? פרץ בבכי. אמר לו, אשתו, למה אתה בוכה? סיפר. אמרה לו, זה לא הבן שלך. נאנסתי על ידי אחד משרי המלך. ומזה הוא נולד. לא רציתי לספר מה לגרום, למה לגרום עוגמת נפש. אבל לחמתי בכל כוחי שלא ינוס אותי. נשכתי אותו. נשכתי לו את האצבע
ניתקתי את הקצה של האצבע. והנה הוא שמור פה באלכוהול, בצנצנת. לקח את הצנצנת, סיפר למלך. קרא לאותו שר. שלום, אדוני השר, שלום. כשאתה אומר שלום למלך, תוריד כפפה. המלך יסלח לי, לא, תוריד כפפה. נימוס, לא הוריד כפפה. משמר, תוריד את הכפפה, תוריד את הכפפה. חסרה חתיכה. אמר לו המלך, ענה לך החתיכה. כשהתנדבתי בקיבוץ, בכתפת, וזה, צנצנת, חתיכה. באתי. הסיפור הזה לא קרה, אבל הוא יפה, אה? אי אפשר לדרוש יותר מדי. הוא כתוב בספר, אני חושב שבט יהודה, אני כבר לא זוכר איזה ספר. אין על זה הוכחות, לא משנה. איך אומרים? לא קרה, אבל יכול לקרות. אז הגר, יש לו נשמה יהודיה. אבל הוא נחת בגוף גוף. אז הוא, משל יותר מודרני, נולד ילד, תינוק, הוא לא מוכן, שמים אותו באינקובטור. אז מי, איך קוראים לאמא שלך? אינקובטור. יעמוד, רבי משה בן אינקובטור. זה לא נכון, הוא לא נולד מאינקובטור. הוא נולד מאמא שלו. אז הוא נולד, נשמה יהודיה, אבל היה באינקובטור 9 חודשים, גוי, אבל הוא יהודי. וגם אחר כך היה באינקובטור, חינכו אותו, הרי הוא לא התגייר מגיל 0. אלא אם כן ימצאו אותו, קנו תינוק. אם כן, לפי רבי יהודה הלוי, כן. מה עם בלעם שהוא היה נביא גוי? בלעם. קודם כל, לפני מתן תורה היו נביאים גויים. לא רק אברהם, יצחק ויעקב, היו עוד. אם מתן תורה זה הפסיק. ב', בלעם לא היה נביא. הרי אמרנו להיות נביא צריך להיות קדוש, קדוש, קדוש. הוא היה תמה, תמה, תמה. הוא היה קוסם. אל תשאל אותי מה זה קוסם, אני לא יודע. גם נביא אני לא יודע. הוא היה קוסם. היה מושחת. הוא רוצה להרוג כל עם ישראל, ובעל אתונו, מושחת. אוהב זהב, אם תתנו לו בית. אברהם אבינו, עין טובה, רוח שפלה, תלמידי בלעם הרשע, נפש רחבה, עין רעה. הוא היה קוסם. מה זה קוסם? אמר קודם אמרתם. אולי מה שמשה רבינו עשה זה היה כישוף. באמת העם היה מסופק. אולי זה כישוף. אולי 10 המכות זה כישוף, אולי קריאת ים סוף זה כישוף, אולי המן זה כישוף. אבל מתן תורה, אוזנינו שמעו ולא אחר, עינינו ראו ולא זר. זה לא כישוף. ראינו שם, ראינו. אולי הוא כישף 3 מיליון אנשים שירו די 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 די. זה אפשר לחשב. אפשר לחשב אדם 1, 2, 10, לא יודע כמה. היינו שם. ואיך אתם יודעים? וגם לא שמענו כל כישוב. שמענו כל השם מדבר אלינו. אני לא יודע מה זה כל השם מדבר. כל השם זה רק נביא. מה היינו? כולנו נביאים? כן, לכמה שניות היינו כולנו נביאים. ואילו היה חיוב התורה בגלל שברענו היו שווים בה הלבן ושחור כל האנשים על במותי הארץ נורווגים ואפריקאים כי כולם בריאותיו אבל התורה היא בגלל הוציא אותנו ממצרים והתחברו בנו מפני שאנחנו הסגולה מבני אדם אנחנו סגולה, אנחנו המיוחד, ולכן הוא הוציא אותנו ממצרים, ולכן הוא התחבר בנו.
אמר הכוזרי, אני רואה אותך יהודי מתאפר לכמה גוונים. אתה מדבר לפעמים לעניין, לפעמים לא לעניין. בתחילה אמרת שאברהם יצחק ויעקב, שאלתי אותך. זה לא הגיוני. טוב, הוכחת לי שזה הגיוני. אז אני שואל אותך, אז למה הגויים לא קיבלו תורה? אם התורה היא אמת, כי הם לא עם ישראל ונפלו סגולה. שוב אתה מתחיל עם קשקושים גזעניים. גם קודם התחלת, אברהם יצחק ויעקב, אני מחפש דעת אוניברסלית. טוב, הסברת, הסברת. אבל עכשיו אתה מדבר דברים לא רציונליים. וכבר עכשיו דברך להיות רזה, כלומר, חסר תוכן, מוזר, משונה, אחר שהיה שמן. התחלת לדבר שמן, הגיוני, ושוב נפלת. אמר הכוזרי, אמר החבר, הרזיתי, השמינהו. עשיתי אותו רזה, אני אעשה אותו שמן. אם תחריב לי לבך, עד שיחריב בפירושו, תן לי לדבר, ואני אסביר לך, ואתה תראה שזה שמן. אמר הכוזרי, אמור מה שתרצה, אני מקשיב. אני הוכיח לך שמה שאנחנו עם סגולה זה לא איזה מין גזענות שלילית, ארורה. אני אסביר לך הכל. טוב, תסביר. אז תבוא השבוע הבא, מלך הכוזר, אני אסביר לך. טוב, עד כאן.